שם הריקוד הבא אש, ריקוד של נפתלי קדוש. אני מדגים את זה עם קרמית. שימו לב לאחיזה, יד ימין עם יד ימין, למטה ושמאלה לכתף. פנים למרכז, רגל ימין שמאלה. סיכול 2-3, לאחור ולפנים חוזרים. פעמיים זה חוזר, לאחור ולפנים. צדות תימניות מצד אל צד. 1-2-3. מכאן הבנות מתחילות למשוך שמאלה. משוך 2-3 עם יד ימין, ועם שמאל היא מושכת את הבן. שמאלה 2-3 לתחילת הריקוד. שימו לב, ימין 2-3, שמאל לאחור לפנים. חוזר 2-3, כל הזמן פנים למרכז, הצדות תימניות. וכמו לונה פארק אנחנו מושכים 1-2-3, ובנים מצטרפים בפעם השנייה, אנחנו מסיימים פנים אל פנים. הבן בכל מקרה עם הפנים למרכז, היא מסיימת פנים אליי. אנחנו בחלק השני, פנים אל פנים, שימו לב, רגל ימין. ימין, שמאל, ימין, צעדה תימנית בשמאל. נפילה, 1-2, צעדה תימנית בשמאל. רגל ימין פנויה, צעדה תימנית ציר בנות שמאלה, צעדה תימנית ימינה, מושכים אל הבת, צרפתי את יד ימין, אני מסובב אותה ימינה. 1-2-3, מצרפת יד ימין, צעדה תימנית לאחור, ובחילוף 2-3 היא עוברת אחרי הבן. רגל ימין פנויה ואנחנו באחיזה גבוהה על הבן. ברגל ימין צעדות תימניות, ימין או שמאל, ומתחילים להסתובב ימינה. צעדת חילוף בימין, צעדת חילוף בשמאל, צעדה תימנית בימין, והיא מסתובבת ימינה. 1-2-3, וזה חוזר. 1-2-3-4, ימין, שמאל, ימין, צעדה תימנית. בנות מחליפות. ציר ימין, אני יוצא אליה, היא מסתובבת. 1-2-3, צעדה תימנית, צירף את יד ימין אחרי הבן, צעדות תימניות, ומסתובבים ימינה. 1-2-3, 1-2-3, בפעם השנייה, היא מסתובבת ומגיעה לידי לתחילת הריקוד. 1-2-3, ואנחנו מוכנים להתחלה. שיהיה בהצלחה, אש.